היום יום שבת, כיף להישאר בבית, לצפות בסרטים, כשבחוץ הגשם, גשם של ברכה, ממלא את מאגרי המים, ובכלל זה את הכינרת, ורוחץ את המכוניות, ואם המכונית שלך בחוץ, אז הוא ישטוף אותה, חינם אין כסף, תחסכו 30-40 שקל. והגינה, כיף לה, באוויר, הנעים. והגינה צריכה להמשיך לפרוח. ופה למשל יהיו לימונים. וזה עציץ מאוד אהוב עליי, שנותן כל השנה פריחה אדומה. חורף, גם בחורף. אפשר ליהנות. אז שיהיה לכם שבת שלום והמשך יום מקסים.